מאור השבת, שיחתו של הרב יעקב שפירא, ראש ישיבת מרכז הרב, בתוכנית קבלת שבת, כאן מורשת, בעריכת ידידיה תנעמי. ערב שבת שלום. פרשת השבוע, פרשת ויקהל פקודי ופרשת החודש. החודש הזה לכם, ראש חדשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. ומבואה ברש"י בתחילת ספר בראשית. כי התורה עצה צריכה להיפתח בפרשת החודש. כי היא המצווה הראשונה שניצבו בישראל. הוא פתח בספר בראשית משום כוח מעשיו יגיד לעמו, שלא יטענו אומות העולם כי אנחנו עם ישראל ליסטים שלוקחים את ארץ ישראל ארץ שלא להם. על כך באה התשובה בספר בראשית, אך לשבורכו ברא את העולם, והוא נתן את ארץ ישראל למי שישר בעיניו כוח מעשיו יגיד לעמו. בתפילת עלינו לשבח יש ביטוי לתת גדולה ליוצר בראשית שלא עשנו כגויי הארצות. כתוב בקדמונים כי תפילה זו של עלינו לשבח תיקן אותה יהושע בן נון בזמן שנכנסנו לארץ ישראל. ומשום כך קבע יהושע את הנוסח לתת גדולה ליוצר בראשית, לרמז על הדברים האלו שלמדנו מדברי רש"י. שכל כניסתנו והגעתנו לארץ ישראל היא מכוח היוצר בראשית כדברי רש"י, וארץ ישראל אכן ניתנה לנו. בנוסף לכך, אנו אומרים התפילה בכל חג, אתה בחרתנו מכל העמים. מבאר הגאון מוילדה, בחרתנו מכל העמים בתורת עם, זה היה ביציאת מצרים. מאז עם ישראל נתעלה להיות עם, להיות אומה. מצוות קידוש החודש נמסרה לבית הדין הגדול, הסנהדרין, כי הם השליחים של כל כלל ישראל בטור עם ואומה. וכוחו של כלל ישראל מתבטא בהחודש הזה לכם, שעם ישראל הוא זה ששולט על הזמנים, ישראל קדשינו לזמנים. מאז שאנחנו בגדר של עם, יש לנו יכולת לקדש את הזמן. ויותר מכך, אומר המהר"ן מפראג, כשביקש בלעם לקלל את ישראל, אמרה לו האתון, למה הכיתני זה שלוש רגלים, אתה בא לעקור אומה החוגגת ג' רגלים? כוונת הדברים, אומר המהר"ל, שהרי עם ישראל חוגג ג' רגלים, וישראל הם קדשינו לזמנים. עם ישראל נמצא מעל מגבלות הזמן. ואיך תוכל אתה, בלעם, לקלל אותם, רק בגלל שאתה יודע לכוון את אותה שעה, באיזה שעה יש את זעמו של הקדוש ברוך הוא. עם ישראל בתורת עם, כוח מעשיו יגיד לעמו, הם מעל כל מגבלות הזמן. מצוות קידוש החודש אינה אלא בארץ ישראל, גוי אחד בארץ. כותב הרמב״ם בספר המצוות, כי לא ייבטל שום דבר ממה שנאמר בתורה. והרי התורה מצווה אותנו על קיום המועדים והחגים. ואי אפשר הרי לקיום המועדים והחגים, אלא רק על ידי זה שישראל נמצאים בארץ ישראל, ושם הם מקדשים את הזמנים. מוסיף הרמב״ם שזו הבטחה לעם ישראל, כי לא יהיה זמן מהזמנים שיעדר חלילה יהודים מארץ ישראל, כי אם לא כן, איך יתקיימו ישראל קדשינו לזמנים? ומשום כך מצינו בקידוש החודש הגדרה חדשה למצווה שלא קיימת בשאר המצוות. אתם אפילו שוגגים, אתם אפילו מזידים, כי זה כוחו של כלל ישראל שבא לידי ביטוי במצווה הזו של קידוש החודש, שניתן לנו בזמן יציאת מצרים, אתה בחרתנו מכל העמים. עם ישראל כשיושב במקומו הטבעי, בארץ ישראל יש לו את כוח ההשפעה אפילו מעל לגדרי הטבע, שזה אחד ההבדלים בין ההנהגה של חודש ניסן, שהיא הנהגה על-טבעית, לבין ההנהגה של כל שאר ימות השנה, שהיא ההנהגה שבתוך הטבע. בחודש ניסן זה הבא עלינו לטובה, עם ישראל נגאל בעבר, ובו אנחנו עתידים להיגאל במהרה בימינו אמן. שבת שלום וחודש טוב לכל ישראל.